הגמרא מסכת ברכות מספרת על התנא רבי עקיבא. יום אחד הוא הגיע לעיר מסוגרת בחומה, השערים נעולים כבר מאוחר, הוא מבקש להיכנס, בבקשה תנו לי להיכנס. השין גימל אומר לו, אדוני סגור, סגור אחי, סגור. רבי עקיבא לא מתעצבן, לא דופק על הדלת, פתח, פתח, לא. הוא לא אומר לשומר, תרד למטה, תרד למטה, חבל עליך, אתה בחור יפה, חבל עליך, לא. אומר רבי עקיבא את המשפט שכל אחד מאיתנו צריך לשנן. כל דעביד רחמנה לתו אביד. כל מה שאלוקים עושה, כל מה שהרחמן, אלוקים, עושה, עושה לטובה. הולך רבי עקיבא לישון בחוץ. יש איתו שלושה דברים. יש איתו נר, על מנת ללמוד תורה, תרנגול כדי לקום בבוקר, וחמור, לנסוע מסעות. הוא ותלמידיו הולכים להתאכסנים בחוץ, פותחים את האוהלים ומדליקים נר כדי ללמוד תורה. איך שמדליקים נר ללמוד תורה, מגיע רוח ומחבא את הנר. רבי עקיבא לא מתעצבן. חיבית לי את הנר, אין בעיה, לא למד שבועיים עכשיו. לא. כל דעביד רחמנה לתו אביד. כל מה שאלוקים עושה זה רק לטובה. חיבו את הנר, חיבו את הנר, הולכים לישון. מכוונים את התרנגול, לקום בבוקר. מכוונים את התרנגול לבוקר, ומגיע חתול, פאק, טורף את התרנגול. רבי עקיבא יכול היה להתעצבן. למה אלוקים? אתה לא רוצה לקום בבוקר? לא, אני קם ב-11 עכשיו. לא. אומר רבי עקיבא, כל מה שאלוקים עושה זה רק לטובה. נשאר חמור, גם זה משהו. מגיע אריה, אומרת הגמרא, וטורף את החמור. רק זה סצנה מזעזעת, אוקיי? אתה באוהל וטורפים לך חמור פה? רבי עקיבא לא מתרגש, אומר לתלמידיו, כל דעביד רחמנה לתו אביד. ואז מגיעים פתאום פורעים על סוסים, נכנסים לתוך העיר, מעלים אותה באש, בוזזים, שובים את האנשים. אומר רבי עקיבא לתלמידיו, אתם רואים? אמרתי לכם! כל מה שאלוקים עושה זה רק לטובה. כל דעביד רחמנה לתו אביד. אומר הבן איש חי, אחד מגדולי המקובלים, המפרשים, הפוסקים, בדור הקודם. הוא שואל, תגידו לי, למה רבי עקיבא אמר לתלמידיו, אתם רואים? אמרתי לכם! מה זה אמרתי לכם? זה כמו שהילדים אומרים, אמרתי לכם, מה, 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 מה. מה זה הדבר הזה? אלא, אומר הבן איש חי, סוד, אדיר עבורנו. אומר הבן איש חי, כולנו אולי מאמינים שהכל לטובה, בסדר. אבל בוא נהיה אמיתי, אנחנו לא רואים את זה כל פעם. אמר להם רבי עקיבא, אתם יודעים למה זכינו לראות שזה היה לטובה? כי אמרתי לכם, כל דעביד רחמנה לתו אביד. אומר הבן איש חי מפה, שאם אדם יגיד, יפתח את פיו לטובה, אפילו נגזרה עליו גזרה רעה, אפשר שתתבטל. תקשיבו טוב, חס ושלום קרה משהו, לא משנה מה, תגיד הכל לטובה. תגיד כל מה שאלוקים עושה, זה רק לטובה. וגם אם נגזרה גזרה, אני מצטט את הבן איש חי, אם הוא פותח את פיו לטובה, אפשר שתתבטל. אמרתי לכם, כל דעביד רחמנה לתו אביד.